Hello. היה יותר מתוקה. כן, היה בלי זנב. זה בלי הזנב, זה בלי הזנב. עוד אחד. הנה השובה. כן, בתוך הכלוב. סליחה. בבקשה. שלום, את הקורק שלי אתה כבר מכיר. עבדת עליהם כבר. המגפיים לא אכפת לי אם אתה רוצה לעשות. רק לא בצבאות שלי. לפני שתגלול קצת מתוקן, אתה רואה שהוא רוצה לאכול אותך. אני טעים, לא? זה חיה מצחיקה זאתה? זה כאילו שהדביקו לו את המקום. דנתם עכשיו לפני הפלגה, אתה תתרחץ. נו, אני טעים. כל הקניות. נו, אני טעים. לאן אנחנו הולכים בעצם? אוכל לי את היד. צריכה לבוא סירה לפה, נעמיס הכל על הסירה. צריך להביא את הדברים משם. מאיפה משם? שמנו אותם שמה. משם? ולסירה, הסירה שם. אז תוקן אוכל לי את היד. לא תהיה ימן חגיגי. עוד לא הגיעה הסירה, שהגיעה הסירה. מה, זה לא כואב? מה הוא עושה עליי? אני לא רוצה. אולי הוא יבוא איתו. הוא לקח את האצבעות. מגרד לו. תעשה לי קצת פה. מגרד לו. ממש בנבל. תקי.